ירימה, לא שומעים. שנה טובה לך, שנה טובה לרימה, שנה טובה, שנה טובה, שנה. בגן? לשחק בפינת הקוביות, פינת הבובות. אנחנו עושים יצירות, וגם אנחנו לפעמים שלא חם יוצאים לחצר. יופי. בואי, אמרנו. בואי תספרו לנו מה אתם אוהבים מה את בגן. אוהבת בגן? לעשות בריכה. בגן צריך לקרוא בקוביות. איזה כיף.